בואו נראה דוגמה. הפונקציה y של t מוגדרת ככה. 15, שזה מספר, כפול פונקציית האקספוננט, כפול e בחזקת מינוס 4t. כדי לפתור את זה אני כמובן אשתמש בטבלת ההתמרות המוכרות. בואו נלך רגע לטבלה ונעזר בה. נוכל לרשום y של s שווה בעצם, זוכרים את הסימון הזה, התמרת לפלס של הפונקציה y של t. במילים אחרות, התמרת לפלס של 15 כפול e במינוס 4t. עכשיו, לפי תכונת הליניאריות שלמדנו, נראה שזה שווה בעצם, או שקול, לאם נרשום או נוציא את המספר 15 מתוך ההתמרה, ונרשום 15 כפול פשוט התמרת לפלס של e בחזקת מינוס 4t. עכשיו, התמרת לפלס של e בחזקת מינוס 4t של אקספוננט, אנחנו יודעים מהי. לפי התמרה מספר 5 בטבלה, זה שווה ל-1 חלקי s פלוס a. במקרה שלנו a זה 4, אז נוכל לרשום 15, המקדם פשוט נרשם בצד, כפול התמרת לפלס של e בחזקת מינוס 4t, שזה 1, לחלק ל-s ועוד 4. נוכל גם לרשום את זה, 15 נוכל לשים אותו במונה ולרשום 15 לחלק ל-s פלוס 4. וזאתי התמרת לפלס של הפונקציה y של t. בואו נראה דוגמה נוספת לתכונת הליניאריות. למשל הפונקציה y של t שווה 7 כפול t בשלישית. אז לפי תכונת הליניאריות, התמרת לפלס שלה תהיה שווה התמרת לפלס של 7 כפול t בשלישית. עכשיו ראינו שלפי תכונת הליניאריות אפשר לרשום את המקדם, את המספר 7 בחוץ, כאשר הפונקציה שלנו היא פשוט t בשלישית. זה יהיה שווה ל-7 כפול התמרת לפלס של t בשלישית. עכשיו התמרת לפלס של t בחזקה אנחנו יודעים. t בחזקת n, כאשר במקרה שלנו n שווה 3. אז אם נרשום את זה, זה יהיה שווה ל-7 כפול התמרת לפלס של t בחזקת 3, זה 3 עצרת, לחלק ל-s בחזקת 3 ועוד 1. נוכל לרשום את זה ככה, 7 כפול 3 עצרת זה 6, לחלק ל-s בחזקת 4, 7 כפול 6, 42, לחלק ל-s ברביעית, וזאת היא התמרת לפלס של הפונקציה y של t.